נחזור לבית המשפט, איתי שיקמן נמצא שם עם דיווח נוסף, איתי איתך. כן, עטילה, בעצם אנחנו עוברים על פרטי הפרוטוקול של התיק הזה, אני ואחי פה. צריך לציין, אין פה התייחסות עקרונית בעצם לכלל מצלמות המהירות, צריך לומר את זה. יש פה התייחסות לפרטי התיק, לנאשמים בתיק, אבל אין פה התייחסות עקרונית נוספת. אחי, מה עוד אנחנו יכולים ללמוד מהפרוטוקול של התיק? כן, להשלמה למה שאמרת, השופט מתייחס לנושא אמינות המצלמות לאורך כל הדרך. כלומר, הוא מדבר גם על העדות של איש מכון התקנים שחזר בו אחר כך מעדותו, הוא מדבר על עדויות של קציני משטרה שהתבררו אחר כך כלא מדויקות. כלומר, הנושא של מצלמות האבטחה בהחלט עובר לאורך כל פרוטוקול פסק הדין. הוא מדבר על מצלמות אבטחה שלא ניתן להוכיח את אמינותן, אבל הוא מתייחס ספציפית בנושא הזיכוי רק לאותם תובעים בתיק הזה. הוא לא נותן החלטה עקרונית לגבי תובעים אחרים, לגבי בעלי דוחות אחרים. מי שאולי כן עשוי לתת התייחסות כזאת זה שופט אחר שמקיים דיון די דומה לתיק הזה בחיפה. אותו הרכב של עורכי דין הגיש תביעות בשם לקוחות אחרים בבית המשפט לתעבורה בחיפה, ושם ייתכן ותתבקש ותתקבל החלטה עקרונית שתשפיע גם על בעלי דוחות אחרים. אני מזכיר לכם מה שאמרו כאן עורכי הדין, ההחלטה הזו היא בהחלט מזעזעת. מי שיתן את מי שיצטרך לקבל החלטות בעקבותיה זה לא אותם שוטרים שעמדו פה, אלא משרד המשפטים ומשטרת ישראל. אכן, משרד המשפטים, משטרת ישראל, המשרד לביטחון פנים. בינתיים נחזור אליכם לאולפן.